ערב טוב כולם, אז מכיוון שאני עוד תלמיד, אני לומד גרמנית, חשבתי על טקסט של ספר לעברית שאני אוהב מפני שהוא מתאר את החדר של הסטודנט בהר הצופים. אני לא גר בהר הצופים, אבל אני גר לפני כנסייה ענקה שעשה לי להיזכר על דניאל כשהוא בהר הצופים. סיבה השיעור הזאת, הסיבה זה שאתה צריך ללמוד עברית, אבל חייבת שמדברים עברית. דווקא מפני שמדברים עברית, כל עברית שלי יעברו בלי שטויה, בלי קשיי שפות. אז חייבת שאני מדבר עברית, לו אתה רוצה שאני מורה טוב. הטקסט על החדר של דניאל בהר הצופים. דניאל יורד מהמונית בהר הצופים. הוא לומד באוניברסיטה. דניאל גר בחדר קטן בהר הצופים. בחדר יש שולחן גדול, על יד השולחן יש כיסא ומיטה. בחדר יש גם ספרייה עם הרבה ספרים. אין טלוויזיה בחדר, אבל יש רדיו. דניאל לומד ושומע מוזיקה. מהחלון הוא רואה סטודנטים וסטודנטיות. הם יושבים על הדשא, נחים או קוראים. גם ירון גר בהר הצופים. שלום, שלום, אני ירון, נעים מאוד, ואני דניאל, נעים מאוד. אתה סטודנט חדש, נכון? כן, נכון. איפה אתה גר? פה, בחדר הזה, ואני גר בחדר על יד. יופי, אנחנו שכנים. מה שמעניין אותי בטקסט הזה, זה כל אוצר המילים של הבית. אז אוצר המילים של הבית, יש לי בספר עם המון תמונות, אבל זה קשה לי מאוד לתת את הספר הזה עם התמונות. זה ספר כזה. כיוון הספר הזה זה לדבר על התמונות שרואים על הספר בעברית. זה ספר בשביל הילדים. אבל אני לא יודע לו הגולשים שממשיכים אותי באינטרנט ילדים או בן גבוה, אני לא יודע. בנים גבוה.
אז החלטתי לעבור תקליטור שמדבר על מה שיש בבית. יש תרגום בצרפתית. Rien compris? Essaye. Pour s'orienter dans l'espace. Devant, derrière. לפנים, אחורנית. Hors de la ville, au centre. מחוץ לעיר, במרכז. À la maison et en famille. Je m'appelle Eden. אני עדן, Enchanté. נעים מאוד. Tu viendras me faire une visite. אתה תבוא לבקר אותי? את תבואי לבקר אותי? Où habites-tu? איפה אתה גר? איפה את גרה? Bénis celui qui vient. Assieds-toi. Bénis celle qui vient. Assieds-toi. ברוך הבא. שב. ברוכה הבאה. שבי. Ce sont mes parents et ma sœur. אלה ההורים שלי וזאת אחותי. Tu bois quelque chose? Froid ou chaud? אתה שותה משהו? את שותה משהו? קר ou חם? Merci beaucoup. Le repas était excellent. Chapeau. תודה רבה. האוכל היה מצוין. כל הכבוד. C'est très bon. טעים מאוד. Appartement. דירה, Canapé. ספה, Chaise. כיסא, Chambre. Trésor. Cuisine. Bar. Électricité. חשמל, Four. Tanour. Four à micro-ondes. מיקרוגל, Lave-linge. מכונת כביסה, Lit. מיטה, Maison. Bête. Réfrigérateur. מקרר, Salle à manger. חדר אוכל, Salle de bain. חדר אמבטיה. Salon. סלון, Table. שולחן. Famille. משפחה. Donc, voilà où je voulais en venir, avec ce petit texte, avec ces petits mots de vocabulaire. Ce que je voulais vous dire, c'est qu'en fait, pour parler hébreu, bah, il faut se lancer. Si je parle tout le temps en français, vous n'apprendrez pas l'hébreu. Alors, je vais vous faire une petite description de mon appartement avec les mots technologiques, parce que bon, j'ai jamais vécu en Israël non plus. Je parle hébreu. Les mots technologiques, je les connais, je les comprends, mais je les utilise jamais parce que j'utilise un hébreu courant avec des amis et de la famille. Donc, je vais vous décrire l'appartement dans lequel je vis. אני גר בדירה במרכז העיר.
יש לי ספה, יש לי חדר שינה, יש לי ספרייה עם הרבה ספרים בחדר שלי, יש טלוויזיה ורדיו, יש ספה גדולה כדי להזמין את החברים שלי לנוח. יש לי מיקרוגל, יש לי מכונת כביסה, יש לי מדיח כלים, יש לי מיטה, יש לי מקרר. הדירה שלי מוצא חן בעיניי מאוד. אני ממש אוהב את הדירה שלי, מפני שאני חושב שזה מזל מאוד להיות מהודר בשכונה מהודרת. זה קשה למצוא דירה היום. יש לי מזל. אז אני ממש מקווה שתוכל ללמד עברית ושתוכל לדבר עברית כמוני.